שלום רב, אנחנו פותחים את ישיבת המליאה מספר 17. אנחנו מאשרים את סיכום המליאה 16 תחת העדכון לאחר ההערה של בטי. יש הערות? אפשרנו. עדכונים. אנחנו מעדכנים שמנכ"ל משרד החינוך התקשר שלומציון כהן. חג'בי. אתה צודק. שלומציון, אני אומר בת להגיד פה. שלומציון חג'בי, כהן, שתי שמות. כהן לבית חג'בי, מיחיני, מפצים, שמסר לה בהתרגשות שהיא המנהלת הבאה. פה נמשיך את החיים המשותפים. מה, כאילו ידעתם עכשיו? איך? מה זה חם, ידעתם עכשיו? כן. פה בערך. ההחלטה באה בסוף מהמטה. הייתה עוד בית ספר עד עכשיו? כן, סגנית. רעמה. היו שתי סגניות, והיא תרגיל סימולציה בחירום. אני רוצה לברכת. כמה בסוף באמת היה לך השפעה בנושא? כי זה היה הוויכוח. תשמע, זה מעניין. זה מחדרי מהבטן שלה, אבל לא הייתי, לא צריך. היה לי ויכוח, אני לא משנה מי, אומר, לאלון יש זכות בית. לא. אני אמרתי שלא, כי זה מה שעודכנתי, אז אני לא אומר לך. זה ועדה מקצועית שיש נציגות לאחוז. קודם כל אני שמח. ביסודי המנהל לא עובד במשרד החינוך. כן, אני חששתי שיהיה. לא רוצה, זה חשוב לנו לדבר על זה בכלל, ומי שהמנכ"ל מודיע, אפילו בצורה הסופית, זה מאוד מנותק. אוקיי. אנחנו מתקדמים, אתם לא יכולים להגיד שלא. יש מנהלת בית ספר מיחיני. אם היית מכבה את הזה, הייתי מדבר אותה. מה תרגיל סימולציה? שמונה הזמן צריך לנסי הנביא, כבר מיחיני. אני אספר בקטור שבשבוע שעבר פורגלנו בתרגיל נחרים ובפור ובאינטנסיביות שלו. הוא קרה מחוץ לאזור, היינו במתחם מיוחד ברמלה של הצבא, שם באנו גם כל לבסר, כמעט רוצה לקרוא שם, נציגים מכל יישובים, כולל צחי ושצי וכנאלה, ופורגלנו באירועים אינטנסיביים. שמחה, צחי בצחי. כאלה אפשר להגיד. צחי מוזמנו? שצח. בשצחי או צחי? יש את זה. לא, עכשיו. בשצחי מרבשת. בשצח. אבל אני מכיר רק מהיישוב מצוינים, לא? הצוותים המרובים, היו 4 יישובים שהשתתפו בתרגיל, ויצא, והיתר מוזמנו. אתה אומר לא, אתה אומר ראשי צחי והרבשת. תרגיל שנמשך כמה שעות, בסופו של דבר היה תחקיר ראשוני, תחקיר יותר בסופים, תקועה, צולה מכל עבר, מחשבים, מעקבים. בסך הכל זה היה, גם ההשתתפות של אנשינו, כולל של היישובים, מאוד יפה, מושקעת, אינטנסיבית, אנשים מאוד נדבר. גם בהחלט את התוצאות הראשוניות שקיבלנו היום שלנו. במלחמות אנחנו חזקים. שמענו יותר במשימות. דרנו על ידי המקביל התרגיל של אלון במועצה ברמת מגונות. מעודד. הפעלת בית ספר של קיץ, אתם מכירים את הפרויקט שהתחיל מתקופת פירון, המשיך עם העשר הזה, להפתעתנו, בשם שינוי. לא תמיד אהבנו את זה, כי זה כאילו מאתגר את החינוך ביישובים. נכון, שנתיים לא היה, כי הכנו את עצמנו ולא היינו נרשמים, והשנה כן, מערך החינוך של ברור חי בחר להשתתף בצורה קולקטיבית, ויש עוד חבר'ה מסדרות להכינית, נגיד שלא פועלים, נגיד שזה 100 ילדים. זה לא רק תלמידי בית ספר לאורך השנה, זה פתוח? תלמידי בית ספר, מה זה יחיני ודרות? יחיני זה שייך למועצה. שייך למועצה. לא, אבל הם לא לומדים בשער הנגב. לומדים. יש כאלה.
כן? אמנם המנהלת, לדעתי המנהלת לא למדה, נכון? המנהלת? כן. אבל יש ילדים לא רבים. אם היא הייתה לומדת שם, אז היא בטח לא הייתה מנהלת היום. זהו, ואני רוצה לספר לכם שבעניין באותו עניין סיפורי הצהרונים, ניצנים זה נקרא, אתם שומעים, כחלון, כולם שמחים, משפחה נטו, הייתי אומר במועצות האזוריות רעש ומהומה, כי יש חשש שההטבה הזאת שהממשלה נותנת תגרום לאחת משתיים או שני הדברים הבאים. אחד, הוצאה כספית שיכולה להיות מאוד קשה בחלק מהרשויות, בעיקר בגלל הסעות. הכוונה היא לאותן רשויות שאם הם יעשו צהרונים בבית ספר, אז הם יצטרכו לפצל את ההסעות. למשל מרחבים, שי חג'אג ואטרף. במקומות כמו בשער הנגב, שזה מתקיים בעיקרו, אנחנו מתכוונים ביישובים, זה קצת יסבסד אם נעמוד ברגולציה, אז כנראה לא נורא, ממילא חבר'ה חוזרים, ואומנם אצלנו בגלל האחוזון, בגלל הסירון זה 86 שקלים לכל הורה לחודש, אבל גם זה כסף, ויכול להיות שהמדריכים יקבלו קצת יותר, אז אני מפריד בין הדברים, נורא בזה מאוד בגלל החינוך של המועצות. יש מועצות שמאוד בבעיה, אנחנו כנראה בדרך לבצע את זה בצורה יותר נינוחה, על בסיס חינוך חברתי, שפעם ראשונה, בניגוד לבית ספר קיץ, המדינה, משרד החינוך, מוכנים לסבסד פעילות ביישובים. זה תקדים יפה, כולל להסכים בקבוצות קטנות, ומתחילים את זה, האמת, קצת באימפול, חוסר ודאות, אבל אין כל כך, אין יותר מדי פתרון. תוכנית אסטרטגית לעוטף עזה, זה תוצר, אחד התוצרים שהאחרונים שנשארו מהחלטת הממשלה, היה צוק איתן, אז בזמנו ביקשנו תקציב נגב גליל, ושמנו את זה בנגב גליל, לתכנון אסטרטגי של כלל העוטף, באמירה שהבנו, זה לא הולך להסתיים הדבר הזה, אז חוץ מבתים וסיוע לתושבים ולרשויות, בואו נחשוב מה זה הדבר הזה שחיים איתו כל הזמן בקרשצ'נדו, באלימות כזאת בשכנים. מה צריך, על מה לשים דגש. בקיצור, תוכנית אסטרטגית מרחבית. אז הדבר הזה ילך ויתקדם. מה המטרה של הייתי אומר, לייצר חזון משותף, ולהצביע מהם העוגנים העיקריים, מהם התחומים העיקריים שעשינו אותם על הדרך, באותו לילה ששימון מדי פעם מספר לכם על אותו לילה של התוכנית האי הגדולה בסוף אוגוסט, לחשוב איזושהי חשיבה, לראשונה בעצם, חשיבה מסודרת. פעם הייתה איזו חברה שעסקה בעניין הזה, לקחה 500,000 שקל ולא עשתה כלום, הממשלה לא מאיתנו, ועכשיו זה יעשה את דרכנו. גם מאיתנו לקחו, קוראים לזה פילת, לא? איך? גם מאיתנו לקחו, קוראים לזה פילת. לא, זה לא אותו, לא היה רוצים גם עושים. אבל מי מוביל את זה באמת? איך? מי מוביל את זה? עכשיו, אנחנו, זה יעבור דרכנו, נכון? כספית זה עובר דרכנו, אבל זה תחת לזה, המועצות כולם. אני נסגר על בועז, המוביל, בפרקטיקה זה בועז קרצ'מר שהיה אסטרטג מצאלים, שרצינים מאוד צומקים עליו, זאת אומרת שמסתייע, וזהו, כן, מיד לעת. תקציב 700,000 ש"ח, שלב העסק הוא תחת לבחור חברת בריאות ולהכין תוכנית שהמטרה שלה זה בסוף להיות מקובל בהחלטת הצעת מחליטים. בסוף צריך לדבר במונחים ממשלתיים שהדברים שהממשלה יודעת לאשר. בעצם צריך לקבע את האופן התמיכה של הממשלתית ברשויות הרבות. אנחנו לא יכולים לדבר, לא צריך להחליט האם זה תהליך שמגיע עד ליישובים, לתושבים, להנהגות, בדיוק, האם כותבים חזון ותוכנית אסטרטגית בצעדים קונקרטיים
רמת הפירוט לטעמנו, יש חשיבות גדולה מאוד לטעמנו בעצם ליצירת האחדות הזאת, למיתוג הצורך בלי פאניקה, אבל בעידן שהמניות יורדות קצת בגלל שקט היחסים, לא מזיק למצד את העניין. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לנוהל התקשרות עם יועצים. המוטיבציה לנוהל הזה באה משנת אחד, אתם זוכרים, היינו אמורים בתחילת ההתקשרות שלנו, להפעיל נהלים חדשים, קשוחים מאוד, אנחנו מדברים פה כרגע היום לא על ההתקשרויות של הנושא, אלא בעיקר ההתקשרויות מה שקוראים היועצים הרכים, שבעבר למעשה עד עכשיו היה כמעט חופש בחירה מוחלט לבחור את היועץ שמתאים לך, שאתה מרגיש איתו מדבר את השפה שלך במונחים כאלה, ובעצם היינו אמורים בתחילת יולי לעבור לעולם שדומה קצת לעולם של הרכש, של ההנדסה. כללים, בקריטריונים מרובים, והצעות, נבחרות. אז זאת הייתה מוטיבציה אחת. המוטיבציה השנייה הייתה דווקא ההפך, זאת אומרת, בגלל האי-בהירות בנושא של כמה הצעות מחיר צריך ומי יכול לקבל החלטה וכן הלאה, רצינו לתת לעצמנו איזה דירוג, שכשמדובר בפרויקטים קטנים לא צריך יותר מדי סרבול, וככל שמדובר בפרויקט יותר גדול, נדרשת יותר בקרה, פיקוח ועלייה ברמת קבלת ההחלטות. אז משני הדברים האלה גיבשנו את הנוהל הזה, בינתיים הוקפא המהלך הארצי, אבל הנוהל הזה אנחנו רוצים אותו גם כדי להתכונן וגם כדי, כמו שאמרתי, לעשות סדר אצלנו ולהכיר. הליבה של, אם ככה מדלגים על כל המלל, יש פה שתי ליבות, אחת זה זאת, הדרגה הזאת, שבעצם קובעת 3 דרגות עד הדרגה של חובת המכרז, בעצם 69 ממע"מ, קובעת 3 דרגות שמגדיר כמה הצעות מחיר צריך לקבל, וזה מאוד מקל, כי הרבה מאוד מהפרויקטים שלנו, בתור 20,000, אם אנחנו, יש לנו את הסמכות, נשמח שמחוקה בלדרמה, אנחנו יכולים לחסוך מעצמנו תרוצצויות בין ספקים ובין פרויקטים. יכול להגיד משהו ש... טוב, אני רק אשלים, אז זה דבר אחד, אנחנו מציעים פה 3 דרגות, אז 5 ועד 9. מה קורה מעבר לזה מכרז. יש נוהל מכרז, יש מכרז זוטה, ומעליו המכרז. כשאנחנו גם אומרים למנהלים שלנו, מכרז זה דרך טובה מאוד, יש את הרבה יתרונות. זה דבר פסול. אחד הרבה פעמים מסדיר משהו לאורך זמן, נותן לך אפשרות לעשות דברים שאתה לא יכול במסגרת. אז זה דבר אחד, והדבר השני הוא פה, מי מקבל את ההחלטות. זה אומר פה שברמה א', כיוון שמדובר על הצעה אחת לסכום קטן, בעצם מנהל המחלקה יש לו סמכות לקבל החלטה בהתייעצות עם מנהל הרכש, התייעצות באה לבדרך של... רמה ב' זה כבר עוברת למנהל הרכש, הוא משווה בין ההצעות, ויש לו אפשרות של תמרון בהתאח החדש, החלטה שאנחנו נותנים אותו עד 45, והרמה ג' זה בעצם כבר ועדה שמורכבת מאו מנכ"ל או גזבר, מנהל הרכש וכן. ואז שם יכולים את השאלה של הצעות מחיר שמתקבלים ועושים כאלה. אז זהו, זה הרעיון, זה יקל עלינו, ככה אם אתה בתוך הבירוקרטיה הולכת עצמת. גם בסדר אחרי שנאשר את זה, נעבור נעלים, נסביר להם עובדים, לעבוד כמו שטוב. אפשר לעשות עוד רגע עדיין אינפורמטיבי, מבחינת תהליך הרכש במועצה, ברגע שנבחר יועץ, הרי צריך להוציא לו הזמנת רכש, לא משנה איזה רמה ואיזה. ההזמנה נכנסת למערכת, מי חותם עליה? זאת אומרת, מי צריך לחתום כדי שהזמנת עבודה תצא מהמועצה הקדית? לא משנה איזה רמה, כל הזמנת עבודה. אם זו הזמנת רכש, אז עשה נגד... חוזה, ראש מועצה בגזבר או בהעברה, או מנכ"ל בגזבר. אז נגיד יוצא רמה א', מה זה פה רמה א'? כן, זה מרכז רכש בגזבר.
זה כלל ההזמנה. בסך הכל, בשלושת יחד עם זאת, אם ההזמנה מנוסחת כחוזה, שוב יכול להיות, גם אם זה 20,000, 30,000, יחתור מחקר. תגיד, אתם בדקתם, או שמעון, בשלושת הקבוצות האלה... פעם ראשונה שאני מצביע, אני מבקש רשות דיבור רק אני אגמור את השאלה. ראש הישיבה נעלם לנו. רק אני אגמור את השאלה, בכל מקרה. כמה... הלך לבצע את מצווה מספר, דיברה מספר 7. 7 או 6? אמא. כמה פעמים בשנה? 6. יש מקרים כל אחת מהקבוצות. אותנו שמעתי. אני שאלתי כמה פעמים בשנה יש כל אחת מהקבוצות האלה, כמה מקרים כאלה יש בשנה של קשר עם יועצים בין 20,000, 49 ו-60,000. נראה לי שבתקופות של היום, בסך הכל אנחנו מדברים על סכומים לא גדולים, אני בהחלט הייתי עושה את זה או קבוצה אחת או 2 קבוצות, בטח לא 3. 3 שבועות? כן. אין לי תשובה כמה. בסכומים הנמוכים יש לי הרבה. רק חלק מהשוטף שלי. צריך איזשהו לכאן, ויועץ לכאן. בסכומים הקטנים. ככל שזה גדל יש פחות. כמה אני לא. אבל מה זה משנה? שווה לעשות את החלוקה הזאת, אתה אומר. עושים? אני יכול להגיד לך, כל משרדי הממשלה במדינת ישראל, עם המון גופים, עם המון רשויות, בחיים לא ראיתי טבלה כזאת. בחיים לא. אני אגיד לך איך זה עובד במדינה. עד 3,000 שקל... עד 2 צוללות חתימה אחת. לא, זה לא מצחיק, זה מופקר בעיניי. זה מופקר בעיניי. סליחה שאני משתמש במילה הזאת. זה המון, זה מטורף. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים. אני אסביר לכם איך אני עובד עם המדינה. עד 3,000 שקלים לא צריך הצעות מחיר, מ-3,000 עד 10,000 2 הצעות מחיר, מ-10,000 שקלים עד מכרז 3 הצעות מחיר. לא ראיתי בחיים סכומים כאלה, ואני מוציא ביום לפחות בין 7 ל-8 הצעות מחיר ביום. אבל מה שאני מבין זה שזה נורא פשוט, לא? אתה יכול מסבב, כי א' וב' בוא נסתכל על זה. זה א' כאילו עברתה. אני אראה לכם. א' עד 10. לא, אבל א' זה בן אדם שמנהל מחלקה. זה בדיוק הבעיה. מנהל מחלקה שצריך להתייעץ עם הרכש. טלפון עם הרכש. אם הוא אומר לו סע. זה לא סע, זה חתימה של הגזבר. לא, זה לא חתימה של הגזבר. כתוב, זה חתימה של הגזבר. זה 20,000 שקלים שהבן אדם... אני איתך יוסי. פה לפי זה חתימה של הגזבר. אסוי. בא לי לעשות את הסטנדאפ של האוזר, אבל לא נעשה את זה. קודם כל, צריך להבין שהחוק של מלחמת המדינה שונה. מה? חוק שונה. ההיגיון הוא אותו היגיון. אני חושב שמי ששוגה בהיגיון זה המדינה, זה לא הרשויות. המצב שאנחנו עומדים בו כרגע הוא שעד לפי התקנות הקיימות, אבל יש פטור בהתקשרות. זה עומד להשתנות. זה תקנה כמו שהיא. אבל מאחר שבתי המשפט פרשו שיש אמרו שיש לפרש את התקנות בעצם. יצא נוהל של משרד המשפט. אחר כך נקבע שהוא פרקולי מדי. נעצר, יוצא בסוף כנראה לאחד וגם אין סתירה גדולה בין הנוהל, בהקשר הזה אנחנו לא רחוקים מהנוהל. ההגדרה שזה מוזכר, ואני... לא, אתה מבין למה אני מתכוון. אני חושב שעודף בירוקרטיה שהמדינה בהחלט סובלת. הייתה בסופו של דבר מגיעה לקצת מטוטלת בתוצאה. אני חי מאוד בשלום.
מה זה אתה חי בשלום? אני חושב שהוא נכון. באיזון בין העומס. מבחינת רעיון? איך זה עובד ברכש? למשל, לא יוצא, רכש. ברכש המדרגה התחתונה היא יותר אני אסביר לך מה ההיגיון. ההיגיון הוא שלהבדיל מרכישת טובין בייעוד יש, האלמנט הוא לא רק מחיר. בטובין, אלא יש עניין, לכן בא גם הפטור שבפקודה, הפטורים, של אמון אישי. זאת אומרת, זה משהו שיותר קשה לשקלל. עכשיו, מאחר שקבעו שאותו אמון אישי שחל בזמנו, אתם זוכרים את הדיונים, זה לא מחליף בינתיים את הדיונים. יש לנו את מפקחים, מודדים ויועצים. אין ספק שההגדרה היא די מיושנת. עכשיו, אבל עדיין כשאתה בוחר יועץ, זה לא רק הסכום, וגם הערכה שיותר קשה לכמת אותה, מאשר כשאתה מדבר על טובין או אפילו על עבודה קבלנית. ולכן, המרכיב הסובייקטיבי של הבחירה הוא יותר גדול. סובייקטיבי במובן של הערכת האדם. בכל של דבר אני חושב שזה נכון, ואי אפשר לשפוט את זה כמו טובין. בטובין הסכום אני לא זוכר כמה, אבל כאלת מתעסקת בשוטף. זה יותר קרוב להערכתי לסכומים שאני נקבתי. זה יותר קרוב למה שאתה נקבת, אבל שוב, בטובין. עכשיו, המדינה החמירה יותר גם במובדי יחסים. דעתי כבר אמרתי את זה. אני מסתכל על זה מהצד השני שלי, לא מהצד של מי שמנסה לחסוך לכם בעבודה, כי זה לא התפקיד שלי כאן, בסדר? אבל אני מסתכל על זה מהצד השני. כשאני כספק יודע שאני צריך להגיש הצעת מחיר, ואני מתחרה מול מישהו אחר, לעולם המחיר שלי יהיה יותר מאוזן. כי אם אני יודע שעד 20,000 שקלים אני לא צריך להגיש הצעת מחיר, וואלה, בעוד שאני חליף פה בתקרה זה יתחיל מ-20,000 שקל. זה בדיוק הרציונל ההפוך של מה שאתה אומר. אני עכשיו עשיתי באיזשהו מקום איזושהי עבודה שאדם בתפקיד X אמר שהעבודה שלי שווה בין 25 ל-50,000 שקל, והשני אמר שזה בין 50 ל-100. אמרתי להם אני הולך על הנמוך ונתתי להם 30,000 שקל. לא חשבתי להגיע לסכום הזה בכלל. אבל מהרגע שהם הגדירו לי את המקום הזה, וואלה, תודה רבה. וזה בדיוק התודה רבה שאתה תקבל פה. אלון, אני מכיר, תקשיב. רק היום היה אירוע מרתק, שבו חשבנו משהו נורא לחוץ, באמת לחוץ, ברמה של אולי קרוב לסוג של פיקוח נפש, או עוגמת נפש אדירה. ואלעד התעקש על עוד הצעת מחיר, וקיבל הצעה ב-50% יותר זולה. והוא לא היה צריך, זה בסכומים שהוא לא חייב. לא, אז אני אומר... אתה אומר את מה שהוא. לא, אני אומר שלא חייבים, אבל החוכמה, הניסיון, הפיקחות של ממלא התפקיד, הם משחקים את אבל כאן אתה נותן למנהל מחלקה להיות סוברני עד אותם 20,000 שקלים. או בהתייעצות. בהתייעצות. זה ברמה שהוא... אלון, אני מבין את כל מה שאתם אומרים, אני גם לגמרי מתחבר למה ש... זה נעצר שם ברכש. והרכש אמר לברור על סעיף התייעצות בלבד. בסדר, אז למה זה צריך להיות בסכומים האלה? למה לא נחתוך את הסכומים האלה בחצי? אני מסכים עם... הסיבה ללמה לא, יוסי, הסיבה ללמה לא היא פשוט עומס בירוקרטי. למה כן זה? השאלה היא למה כן. אז אני הסברתי בדיוק כרגע למה כן, וגם אלון נתן דוגמה מצוינת ללמה כן. ואני לגמרי, שמעון, מסכים איתך בקטע של אמון ביועץ. אני עובד עם גופים שעובדים רק איתי. בגלל האמון ובגלל הקבלות שהוכחתי להם לאורך הדרך. יכול להיות שלא הצלחתי להבין מה אתה מציע, מה אתה אומר בסוף. אני מציע שתעבדו יותר קשה. לא, אני שואל אותי. לא, אבל תראה מה שאתה אומר. אתה אומר, המדינה, משקלל את מה שאמרת, המדינה עוד לא כפתה עלינו כלום. אנחנו פה הולכים חזק, מחמירים על עצמנו. יותר קתולים מהאפיפיוט. זה לא החמור. בוודאי שכן, יחסית למה שהמדינה אומרת לנו כרגע. עבר את כל עכשיו, אין סיבה שאנחנו, כשאנחנו סומכים על ממלא תפקיד שהם מוכשרים ואמינים, אין סיבה שנעמיס על עצמנו עוד יותר ממה שאנחנו עושים ממילא. אנחנו לא, אין לנו רקורד
של מי שעושה דברים פסולים. אין לכן להכביד עוד יותר אל תלך למקום הזה בכלל. אני רק אומר לך בעיניים שלי כספק, אם אני יודע שעד 20,000 שקל אני לא צריך לעשות איזושהי חשיבה לגבי הצעת המחיר שלי, כל הצעת מחיר תסתיים ב-19,999. אבל היושרה, תקשיב, היושרה והמקצוענות, שני הדברים, השקלול של ממלא התפקיד, סגן הגזבר והגזבר, מספיקים לי בסכומים האלו להבטיח שלא נבזבז כסף בחינם. אין לי ספק ביושרה של אף אחד מעובדי המועצה, גם מקצוענות. אבל אני בא ואומר, אתה פותח להם את הדלת. זה העניין, זה בדיוק מה שאני אומר. כן. אני רוצה רגע, אני מסכים לזה, אבל ממקום אחר, אני גם לא, גם יוסי לא חושב שזה ספירות, בטח שלא ברמה האישית. אני מדבר עכשיו ממקום של, בכובע השני שלי, עובד במועצה, שנמצאת כרגע תחת ביקורת של מבקר המדינה, שחלק משמעותי, פרק שלם בתוך דוח הביקורת, מבלי להיכנס לדברים, נושא ההתקשרות עם היועצים. עכשיו אני, כשקיבלתי את הנוהל הזה, גם בדקתי אצלנו את הנוהל, באמת הוא די דומה לנוהל הזה, וזה בדיוק המקום שעליו ביקרו אותנו, גם נוהל, גם את בעלי התפקידים שקיבלו את ההחלטות, וגם את חברי המליאה שלא שאלו שאלות. ואני רוצה להגן על כולנו פה, על בעלי התפקידים, וגם על ההתנהלות הישרה. התפקידים לא חייבים להחמיר, אפשר להסביר. לא, אני חושב שההחמרה שאני מציע, זה שאני... עצם הדיון הוא החשוב, זה בסדר. לא, אבל, לא שאלה. אני עכשיו לא אומר כדי שירשום בפרוטוקול, ואני אוכל להגיד למבקר המדינה ש... אני רוצה להציע החמרה שלדעתי היא עניינית והיא גם שומרת על הסבירות ועל היעדר בירוקרטיה. אני חושב, בעיניי יש פה שתי בעיות. ששוב, הן לא בעיות בגלל איזושהי הטלת דופי במישהו. הן בעיות בגלל שזה מנגנון בירוקרטי שעובד בשירות הציבורי שצריך להתנהל בצורה מחמירה ויתרה וכן הלאה. אחת זה להוריד את הרמה שדורשת הצעת מחיר אחת ל10,000 שקלים, ולקבוע בעצם שרמה ב' תתחיל ב10,000 שקלים עד 45,000. כי תמיד עדיף שתי הצעות מחיר, ושתי הצעות מחיר גם בעיניי, זה לא משהו, אני גם עובד עם יועצים, אני גם דואג לזה, זה משהו שהוא לרוב ניתן למצוא אותו, וכמובן שיש את היותר דופן שגם אם מנמקים, אם זה עניין אומנותי, או אם זה עניין שאין עוד מישהו, ספק יחיד וכן הלאה, תמיד יש את הפתרונות, ובאישור רמו ובאישורים הנדרשים, אפשר למצוא גם הצעת מחיר אחת, גם ב-60,000 שקל, אם זה יועץ שהוא היחיד מסוגו במדינה וכן הלאה, תמיד יש, זה חריג, אבל אם זה חריג אז יש פתרון, ואם זה לא חריג אז אין סיבה לא להגיש שתי הצעות, בין 10,000 לזה, עכשיו 10,000 זה נותן מספיק את הגמישות בזה. והדבר השני, ברמה ב', האפשרות לבחור בהצעה שהיא יקרה יותר בשיעור של עד 20%, אני חושב שאם על יסוד ההמלצה המפורטת, הייתי רק מוסיף לזה עוד איזושהי אסמכתה שתאשר את זה. עם איש, בתוך המועצה, בתוך הגוף, לא... לרשום, להסביר מה זה ה-20%. כן, יש פה ב' תינתן אפשרות לבחור בהצעה יקרה יותר בשיעור של עד 20% מההצעה הזולה וזאת יסוד מכתב המלצה מפורט ומנומק מנהל המרכז המשפיען, באישור הגזבר או באישור המנכ"ל או באישור הזה, למרות שממילא זה קורה במערכת ההזמנות בעצם, מערכת הרכש, רק שזה יירשם כחלק מהנוהל, הרי ממילא זה קורה, ממילא זה מאשר הכל עם מניקים, ואם זה חוזר בכלל זה גם... אני חושב שיש שתי החמרות שהן סבירות מאוד. אני חושב שכדי שיכול לקרוא אני מנסה לקבל את חלק הראשון של מבקר המדינה, הוא הקדים כמו שעדיין אני החלק השני היה אתה צודק אגב, לטעמי היה אפשר לתת יותר בסדר. זה בכלל המבקר לו. אבל, בסדר, אבל מה אתה עושה הרי במכרז רגיל? במכרז רגיל אתה נותן דירוג יחוד. עכשיו, להתחיל עם כל אחד לתת דירוג יחוד, ובסוף דירוג היחוד, הדברים האלה... לא תופס הרבה הדירוג. הוא יכול
יתפוס אדם. אתה מעלה את האחוז. אנחנו דרך אגב עכשיו רק מכרזים, כל התכנונים. אתה מעלה את האחוזים, זה קצת מוריד לו יש אפשרות, נגיד שאתה רוצה 50%, אבל להעביר את זה לדרגה ג', מותר להחמיר. אני מנסה לקבל את שתי הצעות. שמעון, מותר להחמיר, נגיד שאתה רוצה 50%, אז אתה מעביר את זה לרמה ג', בפס הייצור של ג' אתה יכול? מבחינת הכסף זה שייך לבית, ואתה רוצה... תעשה מכרז זאת, אתה יכול לעשות מכרז שבו אתה קובע מידה להערכת הייצור. כן, אני רק מציע אני לכבוד השאלה שלך עליה, אני מציע שנרוץ איזו תקופה ונבוא אליכם מקסימום שתוך להקרן נראה את המספרים ונראה את אני מנסה המספרים. לקבל את ההצעה. כן, אני רק מוסיף נבחן את זה בחודשים. לא הבנתי מה החלטה. הורידו את הסף ל10,000. והוסיפו מכתב הנמקה. לא, המכתב ממילא מופיע בנוהל. תהיה רשום באישור הנבחר. כשליאור הסביר את יפה את ההצעה של יוסי, אז קיבלנו. חופשי, אני מוכן שזה יקרה כל פעם ובלבד שההצעה שלי. אלון, אתה מתבלבל, זה אנחנו יודעים את זה כבר מזמן, לא מה אתה אומר את זה היום. אגב, אני חושב שמה ששבר את גב הגמל זה ההערה של ליאור, מבקר המדינה. מכאן התחילו... אני יכול להוסיף גם... אני יכול להוסיף חיוב אישי, ואז... קשב טוב, אבל אני מציע לכם בלי קשר, אולי בהזדמנות, הוא מופיע? מזכיר הממשלה. הוא אמר שאם נפרד מכל מספר, מי זה מהם? הוא מספר על הנפלאות, הסיבוכים וסיבוכי הנגד של הממשלה בתוך עצמה, איך דבר פשוט נהיה מסובך. וכנראה בפרט קולחת ועצובה מצחיקה. אני מסכים עם שמעון מהשנים שעבדתי בשירות המדינה, אתה מחויב למכרז הכי זול, גם בטובין, ואז אתה מקבל ערימות של 100,000 עטים במחסן שאף אחד לא יכול להשתמש בהם, כי הם פשוט ריק של דבר, וכולם קונים את העטים ומביאים מהבית. או במדים של קבעים שהם מתקים... כן, זה כנראה הפרק הראשון, זה כנראה הבדיחה הראשונה. המדים של הקבעים, המדים, לא משתמשים בהם. הזמינו, זה כן, זה סיפור אמיתי, זה הכל במחסנים כן, אין להם חומר מעטים. טוב, תבחינים. מה? סליחה. אמרתי לך שאתה רק מתייעץ לזה. אתה צריך להגיד, תגיד מבקר המדינה והקשיבו לך. אמרתי בסדר, עוד פעם בסדר. אי אפשר להשתמש את זה כל פעם בתואנה הזאת. עשיתי! מה? זה ליאור יכול להעיד. כ-300. א', קודם כל אני מאוד מחובר מה שאומרים, והגענו לאיזושהי הסכמה והגענו מסוימת שהיא באמת נראית סבירה. בכלל, באופן כללי בעניין הזה, כשמון יודע את זה, שהדבר הכי פחות טוב זה ההצעות מחיר וזוטה, ומבחינת התפיסה שהמכרז הפומבי הוא הדבר הכי טוב לעשות. לדעתי צריך להימנע כמה שאפשר כל העניין הזה של הצעות מחיר. כי זה מצמצם לך את האפשרויות, כמו שיוסי הגדיר את זה, אבל בסדר, בעניין הזה זה משהו ברמה הכללית. בעניין ההחלטות פה, אני מבקש עוד דבר. יועצים, קודם כל הייתי רוצה לשאול שתי שאלות אני רוצה. אתה פה רשמת מנהלי מחלקות תחנת יעדות לגבי יועצים. אני רוצה לבקש דבר אחד, שיועץ שזה לא יהיה פיגום קבוע. זאת אומרת, לא להגיד, יבוא מנהל, הנה יועץ, מאשים לו, ואחרי כמה זמן עוד יועץ ועוד יועץ, זה צריך להימנע מזה. זה אחד. לא, אבל קשור לעצמות כסף. אם 10,000 שקל, זה בדיוק מה שאני רוצה. לא, תקשיב, אני רוצה 100,000 שקל. אבל בשביל לקבל את ה-100, אם אני אבוקש 100,000 שקל, זה בעיה, אני חותך אותם. לאט לאט אני... שיטת הנקנית, שיטת הסלאמי, ואתה יודע שזה אסור, הם מכירים את זה. אני אומר לך דוגמה. המכסחת בחלקים, זה לא... אני אומר שזה לא תהיה שיטת הסלאמי. אז 20,
ואחר כך עוד 20, ואחר כך עוד 20, וזה אותו יועץ. זה הערה ככה באופן כללי. עכשיו, אתה כותב פה מנהלי מחלקות. אני רוצה שיירשם שגם יושבי ראש ועדות שלהם את האפשרות להשתמש ביועץ בדיוק כמו מנהל מחלקה. מנהלי יושבי ראש ועדות. אתה לדרכי העבודה, אתה צריך את זה, גם אנחנו רוצים לדרכי העבודה. מה ההבדל? אתה מדבר עוד מעט 1,000 שקל. לא, עזוב את 1,000 שקל, זה לא קשר, זה מחזיר לי את הדלק, אני לא עושה בדלק איפה. אני משלם את הדלק שלי, לא עושים לי טובה. מה לא אמרת? היועץ זה כלי שמנהל מחלקה, לא מנהל מחלקה, לא חשוב, שיתוף מסוים. אנחנו לא משהו על תקציב פה. שנייה. אם אתה, נגיד שאתה תרצה, תקשיב, אם אתה, רגע לא עוסקים במועלי עבודה, לא, אני לא מתכוון יש בראש. היושב-ראש בסוף מושך לאיזה מחלקה, לאיזשהו אגף. סליחה, לא, אתה מתבלבל. יש בראש של ועדות הם לא עובדים. אנחנו אנשי ציבור. ומאיזה תקציב זה בא? זה מה שאני רוצה לשאול אותו, מה התקציב הזה בא? תקשיב. סליחה, איזה סעיף תקציבי עכשיו שלנו? זה לא בנושא הזה, מה? אנחנו דנים כאילו... לא, אני רוצה להבין. מחלקות מזמינים פה ייעוד. רגע, ויושבי ראש של ועדות הם מזמינים יועצים חופשיים? זה אותו דבר, שירי את האפשרות. אז אני שואל אותך, אנחנו מדברים עכשיו על יועצים. אני מבין מה שאתה אומר. אנחנו מדברים על יועצים. יש יושבי ראש שמנהלים דבר מסוים, ולהבין שזה... תעלה את זה. יש שם בתקציב. למה שלא תהיה אפשרות? תקשיב, אנחנו לא דנים באפשרות של ועדות לכל יועצים. אתה דיברת על יועצים, אתה לא דיברת עכשיו. יש, בואו, אני לא יודע אם שילמנו או לא שילמנו לגנני. שלנו קצת, כן. אוקיי, אז זה יצא מאיזשהו תקציב. המנהל, שאחראי על אותו עניין, אז עוד כרגע מי מחליט. אז עוד מישהו צריך לבוא לרכש. נו, מאיפה? אני שואל, בא מנהל מחלקת, לא ניקח, תחבורה, אוקיי? רוצה ייעוץ בשביל להתייעל בהסעות. אוקיי? מאיפה אתה לוקח, על איזה סעיף תקציבי אתה לוקח את זה? זה תחבורה. רגע, עצור. או מהסעיף של תזמורת. יפה, אז גם פה. אבל מה זה רלוונטי? אני אסביר, אנחנו מדברים עכשיו, הסעיף הוא יועצי. תציע הצעה לשינוי. אז אני אומר, אוקיי, זה בדיוק מה שאני אומר. לא, מה שאנחנו דנים זה אם החליטו להביא יועץ, מה הנהלים בשביל להעסיק אותו. לא מי זכאי להביא יועץ ומי התקציב. זה לא הדיון בכלל. זה דיון אחר, זה דיון אחר, אבל הוא רוצה שתהיה אפשרות. בדיוק. אז הוועדה הזאת היא כלולה בעניין הזה. אם יש את המקור תקציב. אבל לא, אבל צריך לעבור דרך הסננת הזאת, פס הייצור הזה של 3 הרמות. אז תסביר לו בוודאי למה זה טריוויאלי. המחלקה, אם אין לה תקציב, לא יכולה להביא ברור. יועץ. טוב, מה אתה רוצה עכשיו? מה אני אעשה? אני שואל. לא, אז אריה, תקשיב. הבנו, אריה, תקשיב, הבנו אני דורש. אני דורש שבמקרה שיושב ראש ועדה מסוימת, לא משנה, אמרתי, כמו מכרזים נגיד, שהוא רוצה, הגיע למסקנה שהוא רוצה ייעוץ ל1,000, 2,000, 3,000 שקל, ילך באותה שיטה. אבל זה קורה. אבל צריך מקור תקציבי. מה? ברור שהולך באותה שיטה, אבל צריך מקור תקציבי. אריה, לצורך העניין ועדת ביקורת, החלטנו שצריך, וזה עבר, תחת המסננת של הרכש. לא רק זה, החלטנו בהנדסה. גם אתה לא צריך את זה כיושב ראש ועדה, שאתה תהיה חלק מהתהליך. אתה צריך להצביע על צורך. אחר כך הרכש והתהליכים הפנימיים ארגוניים במועצה. אני מסכים איתך, אבל אם אנחנו מדברים עכשיו על נוהל של יועצים, שייכנס גם לזה. לא, נוהל זה איך משלמים להם, למה איך אנחנו מתקשרים איתם, לא נוהל, לא, אבל זה לא הדיון, מה זה תחליף את זה? אני חושב שאתה מדבר על תקציב פעולה לוועדות. אני מדבר על האפשרות, שברור שזה קרה בתקציב. אז זה לא הדיון הזה. אז צריך להגדיר את הבקשה, צריך להגדיר את הצרכים. ואז אם אין תקציב, תבוא למליאה, לבקש תקציב, יש תקציב, יש תקציב. כמו שעושים בחוק. זה כמו בהנדסה, עלה צורך ביועץ. דיברנו על זה,
בא יועץ, לא... מה של הוועדה ביקורת? למה למנהל מחלקה יש שתי אפשרות ולמנהל זה? יש לה תקציב. אבל המנהל מחלקה משרת גם את הוועדה לצורך העניין. אני מבטיח לך שזה לא יהיה בכזאת קלות, הוא יצטרך להסביר טוב. גם היום טוב, ארי, אנחנו נחיה עם הפער הקטן בהבנה ממנו, ונתקדם בסדר. אתה צריך למקצר אותנו ככה, אנחנו יוצר יעילים יותר טובים. אני אוהב לשמור על הפער הזה, בואו נתקדם. עד שבא מבקר. אתה יודע, עד שיבוא מבקר וייכנס בפער. מה שהוא יגיד, אמרתי לכם, לא אמרתי לכם. אגב, אפרופו תקציב, אתם שמים לב שמה? שמתם לב שהמקרן יותר איכותי. זה אין בעיה. זזנו אותו. אתה רואה, פה אין בעיה. טוב, זה יש. זה תקציב ביטחון. אוקיי, תבחינים. מה רצית? תבחינים, אנחנו השנה, יש לנו כן הצעה לאיזשהו תיקון בתבחינים, בדרך כלל אנחנו עושים העתק הדבק, אבל השנה הוועדה המקצועית המליצה על שינוי, והמטרה של השינוי... לא דיברנו על זה בפעם הקודמת? לא. בפעם הקודמת דיברנו על אישור התקציבים ל-2017, עכשיו אנחנו מדברים על תבחינים ל-2018. הייתה טעות בהגדרה בספר. אנחנו מדברים על הקריטריונים. היה כתוב, לא? השארנו את התבחינים, עכשיו אנחנו מדברים על הקריטריונים, אבל התבחינים זה הקריטריונים. ומה שאנחנו הוספנו... כמה הרבה כסף בלוגו שחור לבן, באלה כשמדפיסים, אבל כאן הוא שחור לבן. אם הייתי מביא במור, אין תקציב. התיקון הזה בא בעצם בעקבות פנייה של עמותה אלינו, שהעמותה היא סינמטק, וגילינו בעצם שעמותה מהסוג הזה, אני מדייק בדבריי, בתבחינים הקיימים לא יכולה לקבל תבחינים. לכן אנחנו רוצים להציע בתחום חינוך, תרבות, אומנות, חברה ומדינת ידע, אנחנו רוצים להציע סעיף, שהוא גם סעיף שיכול לתת למענה מסוג עמותות כמו הסינמטק שפועלים במרחב ונותנים שירותים לציבור שלנו. לא אוהב כאן להגיד רוב הלקוחות של הסינמטק, רבים מהם, בהחלט רבים. ולכן אנחנו הצפנו את הסעיף הזה שהוא... כן. ועכשיו אני התלבטנו איך להגדיר את המרחב, על איזה מרחב אנחנו מדברים, ונראה לנו הכי נכון שלהיאחז במשהו שהוא תוקף של משרד הפנים, שהוא מדובר על רשות שחברה באשכול שיוס נתן. אנחנו נותן גם איזשהו של תוקף פורמלי. היה איזה פנייה בעבר בנושא חודש, דת, זה משהו שמודם באיזושהי צורה? תוציא את הפרוטוקול. לא, קודם כל תחום דת אין מניעה. אנחנו יכולים להוסיף פה תחום הדת. תוציא את הפרוטוקול הקודם. לא, אנחנו מדברים על שינויים. בוא נעשה את כל השינויים. הייתי באיזה... נראה לי ליאור מכין את עצמו היום חיכיתי בין הארוחת צהריים ואני אסתפק איזה 20 דקות. לפני שירקה למעשה הוא ישלח כמה לשם. לא, אין לא קשור, אבל... עוד לא. דוח זה... כן. אפשר להוסיף את הסעיף הזה. כן, תוסיף את זה שאנשים ירגישו טוב כיכות. תבינו, היום פעם היה אפשר להסתיק כל דבר. גם ככה לא יודע מה יקרה. למרות ש4-2, אתה לא צריך לשנות כלום, אבל זה נכנס לשם. לא חושב, לא, עדיף שתשאול את זה בחיים לצעה קטנה. זה יעשה לכם טוב יותר ממני. שימו זה חיבה, אתה רואה? לא, אתה מסתכל, כאילו למה זה, אתה רואה את ההבדל? לא תגמור את העובדה. זה עובד יפה. זה לא נכנס. אני אפריד ביניכם. אני אפריד למבקר. אתה לא תפריד ביניכם. תודה. לא, רק רציתי לענות פעם. שמעת בעזרת, אתה לא זה אומר. קבל ברכה בשבת.
אני מביא פה הצעה, מביא פה הצעה פיצוי קיבוצים בגין העובדה שיש להם בגבייה מרוכזת. לקחנו מכל הקיבוצים בגבייה מרוכזת אנשים שבעצם למעט פגיעות פרטניות חברי קיבוץ אנשים זכאיות, גם הם בעוד כל העבודה, אנחנו שולחים את כל התלושים לקיבוץ, כל העבודה של העדכונים, העברת הנתונים, חיוב החברים, אנחנו עובדים במרוכז מהקיבוץ דרך ההתפשטות. כמו שחברת חשמל. דברים נעשו בקיבוצים טיפה יותר מורכבים עם תהליכי ההפרטה, ועדיין אנחנו עומדים על כך שגם בקיבוצים מופרטים כל מי שמוגדר חבר קיבוץ אחר בקיבוץ, הגבייה תהיה גבייה מורכבת, להבדיל משפטים ולעשות. לכן, אבל אנחנו לא יכולים לחייב אותו. לא יכולים לחייב אותו. זאת אומרת, לא פקטור למשל. אבל כדי, בכל אופן, לתת איזשהו פיצוי ולא קטן, אני מציע לתת זר לקיבוץ בגובה של 1.7%. מציע שתעשה את זה קצת שונה. לא, קיבוץ, כל יישוב. אם מחר יכין יעשה מרוכז, אז גם. שיכין יעשה מרוכז. לא יודע, גם אתם לא עושים מרוכז, אתם שהתושבים יכולים... ספר לי, הוא שווה ממני כסף כל חודשיים. לא, אז מה הסיפור? עוד בזה שמגרר שלם להם, למה אני? יש לי קבלה. ראש יכול להגן לזכות הזה. בבקשה. היום הייתי בכנס שהודיעו שאם עוד פעם אחת מפתחים לדובר הזאת שחולה, הוא שהמשטרה מפתיעה, המשטרה הבאה. אני מדבר רגע עם אביגדור יצחק. אני יכול להגיד לך שבאוניברסיטה כשמרצה אמרה לי או שאני אצא או שאתה תצא, אמרתי לה הנה הדלת, יום טוב. סיימת את התואר. כן, פעמיים ועדות משמעת. אני מנסה לחזור לרצף העניין. הנושא אמרנו נעשה יותר מורכב, והיו גם פגיעות מקיבוצים. למה הגעתי ל-1.7%? יכולתי לנצל סעיף שנקרא הנחה על הסדרי גבייה. אבל הכוונה היא פה לציבור 2%, עד 2%. אבל הכוונה היא פה לתת את ההנחה לא לנישום, אלא לקיבוץ שמבצע את העבודה. לכן אני מציע לתת את זה לא בצורת הנחה מהעבודה, אלא בצורת תשלום. ואין כוונה שזה אין כוונה, כי מי שעושה את העבודה זה הקיבוץ, לא החבר עושה את העבודה. בסדר, הקיבוץ עושה. בכל זאת, לא בכל, אבל מי שמשלם קנה... לא, את זה יש חוק. את זה יש חוק. אני חושב שובר לשנה מראש עם 5%. מי שמשלם שנה מראש, יש, אגב, זה היום עסקה מאוד כדאית, זה מנפיה. הסכום בחישוב שלקחתי את הנתונים, וזה רק אגב מהעסקים הם עסקים של הקיבוץ, אין לעסקים של אז הסכום יוצא בערך בין 140 ל-150 כל היישוב. אגב, עשיתי גם חישוב, רמה הקשתה עליי, ועשיתי חישוב מה החיסכון נכון להיום הישיר. אני לא מדבר על כך שגם אחוז הפגיעה אולי ירד ושבריר אחוז פגיעה. אז ההוצאות הישירות שיש לנו הן באזור 160 ש"ח, כולל בעצם 30%
סעיף בסופה של חברת הגבייה שעל כל החוזה הנוכחי, אנחנו משנים מאוד נמוך, אבל כל יישוב שעובר מגבייה מרוכזת לפרטנית מגיעים ל3%. נניח שכולנו גבייה פרטנית היה גדל בהרבה. בכל מקרה, זאת ההצעה, גם הצהרתי על הכוונה הזאת בעבר, אבל הצהרתי, ואני חושב שזה נכון להוגן, הסכום הוא גם דומה לסכום הנחסך, הוא גם מתכנס ל2% הנחה, אם אני חושב את המע"מ, והתוצאה שהמועצה חברה, לא מבחינת ההחלטה שלי. אני לא הבנתי ולא על כל הארנונה הנגבית, כי הרי זה אותו דבר, זה של הקיבוץ. בסדר, אבל אותן פעולות גבייה שנעשות, נניח אני לוקח היום חברה חיצונית שהיא עושה בארז את החלוקה והיא דואגת לחיבור. עושה אותו דבר על הרפת ועל השדה ועל המגורים. למה זה רק אתה לוקח על זה נאמר, נותנים לך את האצבע, אתה רוצה את כל היום. כמו שדבר חייב לדעתי, ברפת, אגב, בארז למשל, המפעל רוצה לשלם בנפרד, הוא משלם בנפרד, אבל החייב העקרוני הוא הקיבוץ. בתושבים יש הרבה יותר עבודה, כל חודש, לכן זה היה נראה לי הגיוני. הסבר אחד זה מה שאמר יוסף, בוא נתחיל עם יומיים עבודה. לפני 5 ימים בוא נתחיל עם יומיים, צעד ראשון. אבל מעבר לזה לא גם. הקיבוץ ממילא חייב להגיש. אז הוא עושה את משימתו. לא חייב, מבחינת המדינה, להגיש את החברים שלו. אנחנו הולכים לקראת. זה לא מדויק, כי אם יש תאגידים, אם הרפת זה תאגיד בפני עצמו, שהרפת תתחשבן עם המועצה. אם תהיה פנייה, מול הרפת. בסדר, שזה אני אומר. שווה לי לעשות את זה מול הרפת ולא לתת לה את ה... אני אגיד לך, פה נכנס כבר שיקולים, פה נכנס שיקולים של כסף ושל כסף, אנחנו יכולים... אני מניח שאיפה שיש תאגידים נפרדים, זה קורה באופן טבעי. אין סיבה שהקיבוץ ישלם את הארנונה, תאגיד שהיא שותף לעוד מישהו. לא משלם, ההתחשבנות מול המועצה, ההתחשבנות מול המועצה של הקיבוץ, רק הקיבוץ מתחשבן מול התאגיד, לא התאגיד מתחשבן עם המועצה. אם יש נוהלי עבודה כאלה עם התאגיד שהוא אחראי לכל ההוצאות שלו, ובלי תיווך של הקיבוץ, אז הוא ישלם גם ארנונה שלו. זה לא המצב בקיבוץ. מבחינתנו, מה רמת האחריות שלנו של המועצה? הרי גבייה מרוכזת, זאת אומרת שמועצה אזורית שער הנגב מקבלת בעצם כתורות, X כסף, כפול X מטראז'. יש בתים חדשים וזה, הרי מה קורה בעצם? מישהו מטעם הקיבוץ עושה את החישוב למטראז' ואומר לך, תשמע, זה אנחנו, אתה גובה, מחר מגיע ביקורת. 3 נתיבים. אחד, כמו שעושים היום, אחת של סקר, בית, כל כך, אנחנו את יחסות הקיבוץ, יש טעויות, אין טעויות, תאורטית גם החבר יכול להשיג, אבל במקום שכל כן יכול חבר, זה שוב עבודה שהקיבוץ עושה, עבורנו נתונים, ובודק אותו גם ברמה של בתי החברים, לא פעם אחת. פעם שנייה, כל מי שמגיש היתר, אנחנו מקבלים העתק מהוועדה. ופעם שלישית, גם הקיבוצים, אנחנו מבקשים דיווח מהקיבוץ, שזה דיווח פרלמנטרי על התוספת הפנימית. סוף ההיתרים והסקר המפורט הם כלי הבקרה שיש. אבל האחריות היא על המועצה.
לעשות עליו. תמיד, חלות החוקית היא על המועצה. השנה עושים מדידה? רגע, ארי, אתה עוקף את מימין. רק עליהם. נעשה. ארי מחכה לשם. נעשה כבר סקר של המדידות כאילו ש... כן, הבנתי שהוא נונס. לא, נעשה כרגע בשלבי בירורים. אוקיי, כן. אני מבין שכל הרעיון, זאת אומרת שאתה הלכת על כיוון הרעיון ואתה מבין את הרעיון כמו הסברת בהתחלה, מה שעומד מאחורי כל זה בעצם זה לא הוגן, כי בקיבוץ עושים את העבודה בכלים שלהם, ופה יש להם פחות עבודה בעניין הזה, מה שאני עושה מפה, נותן להם פה, זה בסדר. אני באמת, למרות שאני לא בקיבוץ, ואני חושב שצריך לעשות את זה בצורה מאוד מאוד רחבה, כי זה לא משנה כלום. אם זה תאגיד, או לא תאגיד, כן תאגיד, הרעיון, ברגע שהרעיון, כמו שאתה מציג אותו, הוא צריך להיות כללי, לא יכול להיות. לעשות הפרדה בגלל שהוא תאגיד או שמאגיד. הקיבוץ עושה את העבודה. אתה חוסך בזה את הבלגן. אתה עוד ג'אנס, לא באים אליך. זה כל הסיפור, לא יכול להיות. יש גם גבול לכמות הכסף. זה לא קשור לכסף. סליחה, הוא מראש אומר שצריך לשנות, נו באמת. זה החלטה עקרונית. לא, זה לא החלטה עקרונית. למה לא? לא, אני אסביר לך למה. אז בוא נבדוק קישור מה אני חוסך ומה אני אתן לו. זה מידתיות, תקשיב רגע. זה סוג של מידתיות לנוכח מה שנתפס כחוסר הוגנות. עכשיו, כשיש 300, 200, 150 בתי אב שממלא תפקיד ביישוב, 2, עוסקים כדי לצמצם את הניג'וס שלנו, זה דבר אחד. אבל כשיש לך 3, 4, 5 אנשים חוסכים כל אחד בוכתה, עוגמת הנפש או חוסר ההוגנות כלפי היישובים הרבה יותר קטנה. וההפסד הכספי או התשלום שלנו, אנחנו אחראים לו, הוא קצת גדול מדי, יחסית לחוסר הוגנות, זה מה שאני רוצה לומר. זה סוג של, זה מה ששאל קודם חכה לי. אז כשיש לך הרבה אנשים שאתה מפסיד או מרוויח עליהם הרבה כסף, אז אנחנו אומרים שמדובר ב3-4 תאגידים, שזה חוסך מעט מאוד לנו. לא הגיוני להפסיד הרבה כסף. זה הסיפור. אני אגיד לך מה אני חושב. אם יש לי 10 שקלים פה, צורך לדוגמה, 10 שקלים פה, ב10 שקלים פה, 10 שקלים פה מורכבת מ100 אגורות או מ300, אני יודע מה זה משנה? הסכום הכללי הוא העניין. לא נכון. לא, אני לא מסכים מה שאתה אומר. למה? מה הטענה? הטענה של הקיבוץ זה שיש להם עבודה, שיש להם עבודה, הם צריכים לשים למלא תפקיד שהוא בשריר משרה עוסק בעניין הזה. עכשיו תחשוב, יש לו 150 תפסים, שומרים, מהם 140 פלוס אולי 140 מהתושבים, ו10. עכשיו הזמן שהוא מעסיק את עצמו בכל טופס הוא אותו דבר. זה ההסבר. לכן הרבה יותר הגיוני ללכת על ולעומת, אנחנו אחראים להכל. הכסף הוא אותו כסף. לא נשמע לי הגיוני שנוציא עוד 100,000 שקל על הדבר. עשיתי מה שאמרת. לא שאין צדק, יש צדק מסוים. שמעון, מה שאתה צריך להפיק מהוויכוח הזה, שפעם הבאה אתה בא עם רעיונות כאלה, זה הכל. הוא לא בא, ביקשו ממנו. מה חשבת שזה רעיון שלו? אני בטוח שלחצו את המקם. בואו מה שקרה, נתחיל עם היומיים... רגע, מגן יקבל פחות כסף בגלל זה? מגן יקבל פחות כסף? נראה לי פספסתי איך הגעת למספר של 1.7%, אמרתי, תגיד את זה? אמרתי שני הסברים. פספסתי את זה. אמרתי, אחד, שתופף את המע"מ, הוא מתכנס ל2%. והדבר השני, שעשיתי חישוב, כמה אני צריך להוסיף לפי ההסכם הנוכחי. זה מופיע כעובד ההסכם, פלוס לשלוח התלושים הפרטניים. מה עם הוצאות גבייה של למשל לחייבים וכאלה, וזה הקיבוץ לא מתעסק? לא יודע, למשל מחר איזה 10 חברים בקיבוץ לא שילמו ארנונה. אם זה היה למועצה את הקיבוץ. זה על הראש של הקיבוץ. זה בעיה של האישור של המועצה. ככה זה. לא בדיוק של הקיבוץ. זה המשמעות של גבייה.
עלייה מרוכבת. קיבוץ יש לו הרבה מטריקים, צריך להגיד לשמעון, תקווה אבל אתה, זה לא חוסך כסף למועצה, גם לא. מראש זה... היתרון הנוסף, למרות שאנחנו גם בשכונות מגיעים אני אמרתי, יכול להיות תעשה גביע לשכונה שלך. להשקיע בזה יותר עבודה. שמעון, אם אני עושה לכל השורה שלי, גם אני קבל. זה גם. אוקיי, חבר'ה, בואו נתקדם. הוא בטוח ב-39%. מתגעגע אליו. חבר'ה, לפני כבר עוד נושא אחד. אתה יודע מה אתה לחזב שאתה לא תהיה. אבל יצא לפנסיה, אבל זה יחזור. יש נושא אחד שאנחנו רוצה להסביר אותו, החלת החלטות בנושא תקורות מפרויקט הנדסים. יש פה חברי ועדת הנהלה, דיברנו על הרעיון של, הוא קשור לכוללת של ההנדסה, אבל שמעון הסב את תשומת ליבנו שכדאי להקדים ולהביא אותו הנה, זה קשור בגבייה או במקור שהוא מתקורות, היום אנחנו עובדים על אחוז נדמה לי בחלק מהפרויקטים. 2% זה מעט פרויקט אחד. אנחנו מציעים לעמוד את זה על 2.5. ההצעה שאנחנו נביא, השירות תשתפר פלאים, חלק מהתוכנית הכוללת, נכון, כחלק מהתוכנית הכוללת, למצוא מקורות לכלל הפעילות שלנו, אנחנו נביא הצעה להגדלה, שמגיע מהפורום או מהפורום ההיגוי. מה שמגיד כרגע, זה לא את ההחלטה על כך, אני רוצה להגיד את זה, ולא טרקטור בפרוסות, אבל זה כן לומר, הערת כוכבית, הערת הזרה או הנחיה לעבודה לגזבר, שככל שמרגע זה יסוכמו הסכמים עם יישובים, פרויקטים חדשים, הגבייה תהיה תלויה בהחלטה שנקבל בעוד חודש או חודשיים. בסדר? שלא יהיה מצב שאנחנו בינתיים... יש לי על השולחן הסכם כזה. כן. אז כדי שלא יהיה מצב שאנחנו סתם מפסידים... וגם ברור אבל שכל מה שנחתם עד היום אין שינוי רטרואקטיבי? בוודאי. אין. כן? בוודאי. ראית מה הוא אמר? בלית ברירה הוא אמר כן. היה לו קשה, אבל הוא אמר כן. זה לא יהיה חוקי להתחיל את זה. טוב, אני אוקיי. שאלתי את השאלה. להקלטה מה שנקרא. החבר טב"ר. רגע, אפשר שנייה משהו לפני הטב"ר? מאוד קצר. יש את הסיפור של הפורום מורים שאתה מכיר מצוין לטובת הרמזורים. עכשיו, החבר'ה האלה גייסו 5,000 שקלים מפורום מורים לטובת שלטים, פליירים ואיזושהי עמדה במול 7, ואני יודע שאתה מכיר את כל הסיפור, אני אומר את זה לכולם פשוט. זה לא, אולי עדי מכירה. עדי מכירה הם טוענים שאתה לא עושה כלום בעניין, באמת. בסדר, אז דלג, עזוב, לא, תן לי להשלים 3 משפטים ברצף. אני לא שמעון, אני לא אבקש מה לא. נעיף לך תפוח לראש אם תמשיך להפריע. והפורום שם גייס 5,000 שקלים, אגודת הסטודנטים גייסה 5,000 שקלים, ואני אשמח מאוד אם מועצה אזורית שער הנגב תתרום 5,000 שקלים למאבק הזה, שמרביתו מתנהל על זמנם הלא פנוי של כל מי שעסוק בפורום הזה. תשתתף, לא תתרום. נעביר דרך הרכש, נראה. זה אתה יודע, זה לא צריך הצעות מחיר בכלל. בגלל זה אמרתי עד 10,000, אני יודע איך אני אפסיק. לא, רק כמותון. לא, זה 5,000, רק 5,000. אני רוצה לתת 15, אני גם לא אתנגד. אגב, הנושא מגיע לבעזרת חיים ילין, מגיע לוועדת הכלכלה. זה היום הם העלו שאילתה, לא זוכר איך קוראים להם כולנו, העלו שאילתה לישראל כץ, זה רץ וזה רץ יפה, אבל... זה צומת גבים ופה? צומת גבים, ספיר... אולי רק בכל אופן העלית, אז אני רק אגיד שהשבוע קיימנו ישיבה נוספת עם משרד התחבורה ונתי. כן. הם לא נופלים מהכיסא. אתם מכירים את האמירה של... זה היה איש אבא של סנה שכתב בהערות שוליים בנאום בכנסת, הוא הטיעון חלש, צריך להגביל את הכל. משה סנה. אז... מקצועית לא מתרשמים מהצמתים שלנו כל כך, בעשור האחרון, כן, קראתי להם את ההתכתבויות ואת הדיבורים שלנו,
תכלס, כן, בדיוק ככה. האמת היא שלא. ממש ככה, נפח התנועה כפול כמדד חשוב, ומספר הנפגעים וסוג הנפגעים. אנחנו עשינו עבודה והבאנו פרטים שלא רשומים בלמ"ס, בתוספת סיפור של קהילת החינוך, בתוספת התבכיינות שאין לנו את הקשרים הפוליטיים שיש לאחרים, וכל מה שצריך. ולכן אמרנו, כל סיוע, כמו שקרה בנירה, כל סיוע של הציבור הוא רק לטובה. אנחנו מיישרים כאן ומשתפים, וזה רק יכול לעזור, זה לא יכול להפריע. חשוב לעשות את זה במתואם, ולכן... לא, זה נעשה במתואם. כן, כן, כן. ואם מפריע דבר אחד בעניין הזה, לא שמפריע לי, אני רוצה להעיר את זה. 5,000 או 10,000 שקל זה באמת לא העניין. העניין שמה שמפריע לי, כאילו שהפורום, ההורים, הוא שהוביל, כאילו שהמועצה היא... זה מה שיש. נשמע, עזוב, אתה לא אומר עזוב. זה לא נכון. אני לא יודע, זה מה שהם משדרים, אני אומר לך אישית. אני לא סתם אמרתי מה שאני אומר. זה נראה לא טוב. דבר כזה, זה ברמה מועצית, היא צריכה להוביל את העניין הזה. ולא עכשיו אתה מובל. תקשיב, יש שם 5, יש שם... לך תביא עוד 5,000 שקל מהמועצה. עזוב לו. יש. אני הלכת מהתפוח, אני התכוונתי לתפוח. לפורום כזה יש יותר כוח מאשר לראש מועצה. בנושאים כאלה, להורים ולילדים ולזה יש הרבה יותר כוח. אני יודע מה אני אומר, זה בסדר, יכול להיות שיש שם כל מיני אנשים שאומרים כל מיני דברים. קדימה. רגע, שנייה, ההחלטה היא להעביר 5,000 שקלים לטובת אנחנו עושים את זה פה, זה פה. לא, השאלה אם יש החלטה להעביר 5,000. אני לא חושב שזה נושא שצריך פה, כמעט נתנו דיווח על זה שעושים. אני רוצה שהמליאה תחליט. לא נשמע לי הגיוני. אלון, אני עומד על זה שהמליאה תחליט אם לתת כסף או לא, כן. המליאה תחליט. אם לתת 5,000 שקל. אם אתה מתעקש, המליאה ממליצה. אין בעיה, אתה רוצה. בתנאי שצורת הפעולה איננה בגדר תמיכה. נכון. אגב, מי אחרת אתה צריך נועד תמיכות. סטודנטים. אגודת הסטודנטים, כמובן, ומועצה אזורית שער הנגב. אמרתי, בתנאי נכון, השיטה של להכניס... הערה במקום. בדרך הזאת. באיזה סעיף תקציבי? זה לא... בדלת האחורית, זה לא ככה. אם זה נראה ככה אני מתנצל, זה פשוט מספיק חשוב כדי לקדם את זה. אבל זה לא נושא למליאת מועצה 5,000 שקל. לא? אוקיי. לא, 100%. הנושא, כן. הנושא, דיווח על העניין הזה, בסדר. אוקיי. אפשר גם איזה משהו? קיבלת את 5,000, תשתור. אני רוצה לשתף את מליאת המועצה באיזה נושא שאני עוסק בחודשיים האחרונים. הממשלה החליטה לחזק יישובי עוטף עזה לפני 3 שנים. בין שאר הפעולות החליטה להשתתף ברכישת מבנים במשקים, כאשר בשער הנגב קיבלו 5 משקים, קיבלו יבילים במספרים שונים. קיבלו? הקצו להם, לא הקצו להם. למגורים? למגורים אתה מדבר? למגורים? למגורים, כן. זה מבנים יבילים זה נקרא, פעולה שנעשה דרך נגב גליל. נגב גליל לקחו פרויקטור לעניין הזה, כאשר למעשה דובר על כך שבאוקטובר 2016 המבנים יגיעו למשקים. בהתאם לזה, לפחות אני יודע, קיבוץ ארז התארגן לעניין הזה וקלט משפחות והבטיח למשפחות שיהיו מבנים. עד היום אין מבנים. אני עסקתי הרבה מיילים ודיווחים להנהלת המועצה, לנגב גליל, להנדסה, כל מי שהיה מוכן לשמוע ולקדם את העניין. לצערי, השתמשתי בביטוי הזה אתמול או שלשום, הכלבים נובחים והשיירה עוברת. זאת אומרת, צעקות, ויכוחים, עניינים, וזה גרם אצלנו בקיבוץ
בעיות קשות מאוד עם 3 משפחות שאמרו להם, הנה אתם נכנסים לגור בקיבוץ, והם כרגע מפוזרים באזור. אני חושב, אני לא סתם מוציא אוויר בנושא הזה, אני מאוד מבקש לבדוק את כל התהליך, מה קרה, מההבטחה של נגב גליל עד מצבנו להיום, כאשר עדיין המבנים לא נמצאים אצלנו. למי אתה מפנה את זה? אני לא רוצה להפנות, לא, אני אגיד אחרת, אני בהחלט מפנה אצבע מאשימה א' לנגב גליל. נגב גליל לקח להם לחתום חוזה עם אקרשטיין, סדר גודל של 8, 9, 10 חודשים, יחד עם הפרויקטור שלקחו, שהפרויקטור הזה, אני לא יודע מה היה תפקידו, האם לעזור לנגב גליל, האם לעזור לאקרשטיין, או לעזור לאיגוד המשתמשים, מה שאני חושב... על בועז, כן. אני חושב שכן תפקידו היה לקדם ולראות שאיגוד המשתמשים, קרי הקיבוצים, יעשו את זה. אנחנו, שער הנגב, לקחנו פרויקטור לצורך העניין הזה דרך ההנדסה, שלדעתי עושה עבודה חלקית. אני אומר את הדברים בזהירות, כי נפגשתי בכמה פעמים עם הבחור, לראות את העבודה ולראות איך ניתן לקדם. פרויקט כזה של כמה מיליונים, אין לוחות זמנים, אין חשיבה קדימה, גם בהנדסה, גם בנגב גליל, וזה יכול להוציא אנשים מהכלים, מי שצריך לתת תשובות לתושבים. אין לי שום הערה נוספת לעובדה, אני חושב שמכיר, באופן יחסי מצבנו עוד טוב. לא, זה לא עוזר לנו. רגע, אמרתי שאני לא מוסיף כלום, כי אין לי מה להתווכח. שהאחרים יותר גרוע. שהאחרים יותר גרוע. זה הכל, זאת אומרת, בנסיבות המורכבות האלו, אנחנו עובדים בתאמים בצורה סביבה, כדי להגיע עד למנכ"ל איזה השר שאחראי על זה? דרג? אני רוצה גם רגע להעלות משהו קטן, בסדר? יש שאלה. לא, זה חשוב. לפני שנתיים הייתה איזושהי תרומה שעברה דרך המתנ"ס, שהייתה מיועדת להצטיידות של המעונות החדשים. מכיר את זה, שמעון? כן. היום קיבלתי מייל שנשלח על ידי לבנת. אני רואה את החלוקה בין הקיבוצים, ארז, אורנר, דורות, ברור חיל. רציתי לדעת על פי מה ועל פי איך הייתה את החלוקה הזאת. 63 אורנר, 63 ארז, 63 דורות, ברור חיל 126. מדוע? אני יכול לעזור לך שמעון, זה... לא הייתה שני מעונות למשל. לא, יש להם מעון אחד, בדקתי. על פי מספר הילדים יכול להיות. לא כדאי לך, אתה... לא כדאי לי, אנחנו עברנו את לפי בקיבוץ. לא ייבדק, הוא שאל שאלה, אבל צריך תשובה, מי? אני לא יודע. דרך המתנ"ס, התשובה לא משתנית. אתה יודע? אתה יודע מה התשובה? לא, זה גם תשובה... לא אמרתי, אני אומר, קודם להגיד מי החליט. כי אם מישהו מחליט על דעת עצמו, טוב כמו שאתה לא יודע, זה התשובה הכי טובה. שמעון, תברי. זה לא עוד מי? תברי. רק שני תברים. איך אני לא מוכנים בזמן? שמעון, תברי. אני נאלצתי להישבע לו היום בבוקר שאני לא אשם. תברים 1480. עכשיו אני לא בא. מרכז מבטחים לכיתות הפקה אדמה וירקות בנגב. יש 500,000 ממשרד החקלאות, האמת שזו התחייבות התחייבות ישנה שלא הבאתי אותה באישור, לראות שהדברים מתקדמים, כרגע זה נובע לאישור. משרד החקלאות
החקלאות, והצטיידות לגן בגבים, אבל הפיס, בין 35,000 ש"ח להצטיידות, זה מתווסף על הסכום של כתב לגן, זה בכלל לשורתו. 35,000, 700,000. גן ב-1.7 מיליון? כן, זה עלות. פלוס. זה מוגן. זה כולל את השתתפות המועצה והשתתפות הקיבוץ. כמה היו המעונות יום שבנים? מעונות יום, מעון חד כיתתי, הגיע ל1,900,002, והיו בשנת 903. חברים, אני רוצה לספר לכם שלא די בכך שאין לנו רב, גם אין לנו רבה. החל מיום במוצאי המזכיר החדש שלנו רב רפורמי. יפה, בנחלוז, יפה, לא חשבתי על זה. בנחלוז אנחנו נפרדים במוצאי שבת. כבר אמר שהוא לא מתכוון להיות. מתישהו בשבת, כן, נקרא לזה מוצאי שבת, מוקדם בבוקר, עושים פרידה מיעל הרבה שלנו, שמשודרגת לקהילה הרפורמית הכי גדולה בירושלים. רגע, שנייה, לא. איתה מהתנועה, ומירי רגב תמשיך לשלם בשמחה את ה... אם ברגע שהם ימצאו מישהו אחר, זהו. ובאמת כנראה אולי אקסטרה, לא אקס, הוא איש קיבוץ נען, כנראה שהרה לפוקס, קיבוץ נען, אח שלו גדולר. היה מנהל קהילה כמה שנים. חמש שנים בנען, הוא כנראה יהיה מנהל הקהילה, נכון? תמיד לא מזכיר, מנהל קהילה. ומזכיר, ואנחנו. איש יקר. תודה רבה.